בסרטון זה נלמד כיצד לבצע הפקדת צ'קים באפליקציית פועלים לעסקים. מוכנים? בואו נתחיל. פיתחו את האפליקציה על ידי לחיצה על האייקון פועלים לעסקים במכשיר הסלולרי שלכם. ייכנסו בהתאם לאמצעי הזיהוי שהגדרתם. לאחר הכניסה, לחצו על אייקון התפריט המופיע בפינה הימנית של המסך. במסך הפעולות, לחצו על האפשרות הפקדת צ'קים. במסך שהתקבל, מופיעים התנאים שבהם הצ'ק צריך לעמוד כדי שניתן יהיה להפקיד אותו באפליקציה. לאישור התנאים ולמעבר לשלב הבא, לחצו על המשך. כעת נקליד את פרטי הצ'ק ונצלם אותו. הנתון הראשון שיש להזין הוא סכום הצ'ק. אנא ודאו כי סכום הצ'ק שברצונכם להפקיד לא עובר את הסכום המרבי המצוין בשדה סכום הצ'ק. לאחר מכן, הקלידו מספר טלפון נייד אליו יישלח עדכון במקרה שההפקדה לא תתבצע. תוכלו לקרוא הסבר קצר על אופן צילום הצ'ק באמצעות לחיצה על סימן השאלה. מוכנים להפקיד את הצ'ק? לחצו על הכפתור צלם את הצ'ק. לאחר הלחיצה על הכפתור, נצלם את הצ'ק משני צדדיו. תחילה, מקמו את חזית הצ'ק במרכז מסגרת הצילום המופיעה על מסך הטלפון שלכם. ודאו שהצילום מתבצע על משטח כהה. לאחר צילום הצ'ק, מסגרת הצילום תהפוך לירוקה ותופיע הודעה על המסך. על מנת להמשיך לצילום גב הצ'ק, לחצו על הכפתור. לפני הצילום, ודאו כי חתמתם על גב הצ'ק. צלמו את גב הצ'ק באותו האופן שבו צילמתם את חזית הצ'ק. לאחר הופעת ההודעה, לחצו על כפתור סיים. בשלב זה פרטי ההפקדה יופיעו על המסך. תוכלו לצפות בצ'ק שצילמתם על ידי לחיצה על הכפתור המופיע תחת פרטי ההפקדה. על המסך יופיע צילום של חזית הצ'ק. תוכלו לצפות בצילום של גב הצ'ק באמצעות לחיצה על כפתור ההיפוך. לסגירה, לחצו על הכפתור הממוקם בפינה השמאלית של המסך. במקרה הצורך, תוכלו לחזור ולבצע מחדש את הזנת הפרטים וצילום הצ'ק על ידי לחיצה על חזור לשלב הקודם. בדקתם שהצילום תקין ושכל הפרטים נכונים? מעולה! לחצו על הכפתור מאשר הפקדה. לאחר שאישרתם את ההפקדה, תופיע על המסך הודעה המעדכנת כי עליכם לשמור על הצ'ק המקורי ולוודא כי חשבונכם זוכה בהתאם. לסיום, לחצו על כפתור סגור. הפקדת הצ'ק הסתיימה. יש לכם עוד צ'קים שאתם מעוניינים להפקיד? לחצו על הפקדת צ'ק נוסף. לחזרה למסך הראשי, לחצו על סגור. לאחר לחיצה על סגור, מסך הפקדת הצ'קים ייסגר. פועלים איתכם בכל החלטה.